עבדים היינו, אתה בני חורים, עכשיו נזיק את היין למעלה ונברך. ברוך אתה אדוני ומלך העולם והארץ. אמן. אמן. כל הכבוד. עכשיו אבא, לילה זה מכל הלילות, כל הלילות אנו אוכלים חמץ ומשא, זה בכל הלילה, זה הלילה זה כולו מעשה. ערוב דבר זחיל ברד הרבה חוסך שרי במרכז בכורות. יפה מאוד.